אם הוא היה עושה את המסלול הזה על האופנוע. אבל בינתיים הוא טס אותו 20 שניות והוא כבר במכשול הרביעי. קפיצת הבומרנג בינתיים, יונתן במצב מצוין. וואו, וואו, איזו מהירות. אפילו נהג הרכבת פה שעוברת מתרשם מהביצוע המרשים של יונתן. 43 שניות, וואו. זמן מטורף. זמן סי לדעתי. יונתן לא מבזבז זמן. הבן שלך שובר סי עכשיו, אתה מבין את זה? אני מקווה מאוד בשבילו, תן לו להתרכז. תתרכז. דקה. זמן סי, חברים. כאן במקצה הסחרחורות. יונתן קרוב מתמיד, יש בו כוח. אין לי מילים, אין לי מילים. ריכוז. דקה ו-17 שניות. ביצוע מרהיב, כובש שיאים. עוד לא הספקנו להגיע לקיר ויונתן מזנק. בלי לגעת בכלום, גבירותיי ורבותיי, יש לנו פה שיא.